היי חברים, מה שלומכם? היום אנחנו בשיעור 13, שיעור שנוסק ב-VLOOKUP, אחד הנושאים הכי מאתגרים את אנשי האקסלים המתחילים בעיקר, אבל גם לאנשים ותיקים הם מתבלבלים בנוסחה הזאת. אז אני הולך להסביר לכם מה זה עושה בעיקרון. אוקיי? פונקציה שמחפשת ערכים ומחזירה ערכים אחרים. אני אשתמש בביצועי עובדים שלנו. אוקיי? אני רגע אמחק פה את הכל, שלא יפריע לנו בעיניים. זה שמירה, נשמור את הקובץ. כן. ואני אמחק פה את הכל. ואני ארשום פה VLOOKUP. אז מה זה בעצם VLOOKUP? VLOOKUP זה Vertical Lookup. זאת אומרת, חיפוש מימין לשמאל או משמאל לימין. מה זה אומר? דוגמה לנוסחה הזאת. יש פה 4 פרמטרים. קודם כל הפרמטר הראשון, מה אתה מחפש? אוקיי? מה אנחנו מחפשים? הפרמטר השני, איפה אנחנו מחפשים? הפרמטר השלישי, מתוך הטווח שהגדרת לחיפוש, מה להחזיר? איזה עמודה להחזיר? העמודה הראשונה, השנייה, שלישית, רביעית. אוקיי? והאם זה לחפש בהתאמה מלאה? זאת אומרת שהמספר 100 חייב להיות מופיע בטבלה שאנחנו מחפשים. אוקיי? אז אנחנו נעשה את זה ככה. אנחנו ניגשים לכתוב את הנוסחה מההתחלה. אז מה אנחנו מחפשים? את A2. אוקיי? איפה אנחנו מחפשים? אנחנו מחפשים בנתוני עובדים. פה. אבל אני צריך להגדיר טווח. זה בעצם הפרמטר השני. לבחור טווח. אז הטווח יכול לנוע מפה עד אינסוף, כן? לא עד אינסוף, אבל עד סוף הקובץ. אבל במקרה הזה זה 2, כי אני רוצה להחזיר את שם העובד. אוקיי? אז בוא נגיד 2. בוא נגיד את C. אוקיי? A עד C זה 3 עמודות. ואז איזה עמודה אני רוצה להחזיר? את שם העובד. אז שם העובד נמצאת במספר 2. 1, 2. אני ארשום 2. ופסיק. אני רוצה התאמה מדויקת. זאת אומרת שהוא ימצא 100, לא 101.5. אוקיי? סוגר סוגריים. מה שהנוסחה הזאת עושה, היא מחפשת את A2 בעמודה הזאת, ואז מבצעת חיפוש רוחבי. ברגע שהיא מוצאת, היא מבצעת חיפוש אופקי. אוקיי? vertical. מימין לשמאל, ומחזירה את כמות את העמודה שציינתם לה פה. זאת אומרת, היא הולכת 2 צעדים, 1, 2. באותה שורה אבל, זה הכוונה. חיפשה, מצאה, הולכת ל-2 ומחזירה את הערך הזה. חיפשה, מצאה, הולכת ל-2 ומחזירה את הערך הזה. זה מה שהנוסחה הזאת עושה. מה שעוד חשוב לדעת, שה-VLOOKUP, להבדיל מ-XLOOKUP שזה טיפה יותר מתקדם, ה-VLOOKUP חייב לחפש תמיד בקצה של הטבלה. הוא מתחיל את החיפוש תמיד בקצה של הטבלה. לא משנה אם זה מ-A או מ-B, לא משנה, אבל הערך שאתם מחפשים חייב להופיע תמיד בקצה של הטבלה, בתחילת הטבלה. אם אתם מחפשים מימין לשמאל, ההשוואה, ה-A2, הערך שאתם מחפשים חייב להימצא, המספר עובד למשל, בעמודה הראשונה של הטבלה בה אתם מחפשים את אחרת זה לא יעבוד, כי החיפוש הולך מימין לשמאל. אם הטבלה הייתה הפוכה, אז משמאל לימין, אוקיי? וזה בעצם כל הבלבול ב-VLOOKUP. ואז אני אתן Enter, ודאבל קליק, והנה יש לנו שם עובד ב-VLOOKUP. בואו נעשה את זה עוד פעם, אוקיי? גם שיהיה לכם קל. אני מחפש את A2, מספר העובד. אני מחפש את זה בנתוני עובדים. אני רוצה להחזיר את שם העובד, כן? עכשיו, אם שם העובד היה בעמודה A, ומספר העובד היה בעמודה B, והגילן הולך A, B, C, D, אוקיי? אז זה לא היה עובד, כי אני לא יכול לחפש אחורה. אני צריך לחפש רק ימינה, אוקיי? או שמאלה. זאת אומרת, מהערך שאני מחפש, ימינה. שמאלה, סליחה. אוקיי? אז אם אני הייתי רוצה להחזיר את העיר למשל, הייתי צריך לכלול את העיר, את העמודה, בתוך הטווח. אז AF זה 1, 2, 3, 4, 5, 6. אז הייתי רושם פה, תחזיר את עמודה 6. חפש, מצאת, ספור 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ותחזיר את זה. חיפשת, מצאת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, תחזיר את 6, אוקיי? במקרה שלנו אנחנו צריכים את עמודה 2, שזה שם העובד, התאמה מלאה, שזה false, וסוגרים סוגריים. Enter, וזה הכל.
זהו חברים, שיעור די פשוט, הנוסחה די פשוטה, תתרגלו אותה, אם אתם מסתבכים תחזרו לתחילת הוידאו, ואם עדיין אתם מסתבכים אתם מוזמנים לשלוח לי SMS, וואטסאפ, אימייל, וכמובן שאני אשמח לעזור. אז שיהיה אחלה יום, ביי ביי.